יש אמרה ידועה, איך השם הראשון שלך? למה אתה מסתכל תמיד על מישהו אחר? אולי מתכוונים עליך בכלל? תמיד או שם. אני? אחד שחושב תמיד על השני, שיגיד לי. יוסי. יוסי לבד? עוד שם? קוראים לי יוסי. אבל איך השם השם עליהם? או, אז תגיד, יצלו. אז יש אמרה ידועה, כתוב בכמה מקומות, חוסד עושה סביבה. מה אתה אומר? אתה הזמנת איזה סטייק בריזבק? אומר אותם? לא, מגיע לישיבה. היום מזמינים פיצה, היום צריכים לגמור, היה להתפלל, אתם יודעים למה? צריכים להספיק לגמור את הבשר, כדי שיכולו לאכול מוצא שבת פיצה. זה נהיה במזור חדשה. אנחנו יודעים שבשבוע צריך לאכול מאכול לאכולו. מוצא שבת מאכול לאכולו, שמעתם את זה פעם? זה קודש. מנהג ישראל תאירו. מה זה סרטוב? מה אתה לובש שם? אני לא רואה את זה. זה לכבוד פורים. אתה שהתחתנת? מה זה טוב? מה זה טוב? זה הייתי באייל קורוביץ'. באמת? באייל קורוביץ', בית ישראל. קורוביץ'. קורוביץ'. יש קורוביץ'. קורוביץ'. בין בית ישראל. זה דמנה בדו. מה זה טוב? מה זה טוב? לא ידעת. יש שני דברים ששונה אברך מבחור, כפי המיני. שני דברים. איפה אפשר לראות בחיצון שהוא אברך? זמן השבת והתפילה. התפילה הוא לובש טלס, אפשר לראות שהוא אברך. ובשבת רואים עליו, לובש טוב, שטריימו. זה סימני היכר של אברך. ואז זה בא לומר, שנהיית אברך, איפה צריך לראות שאתה שם דגש, שלא היית שם כל כך בזמן הבחור? תפילה או בשבת. הנה גסרויים תאירים. יש כתוב במיימר הזה? אגרת לכת. אגרת לכת, כן, נכון, אגרת לכת. מיני גסרויים תאירים, אז הנה, למדנו במיימר הזה של הפרשת השבוע, ששבס ותפילה, שניהם זה גדר של שבס, דבר אחד. אז יש אמרה ידועה שחוסד עושה סביבה, מכירים את זה, נכון? כל אחד מכיר את זה. חוסד עושה סביבה. אז חושבים, מה זה נקרא סביבה? הוא גר באיזה מקום, אז מסביבו, כמו שאמרו מקודם, הפות סמא, יונס. אתם יודעים מה פירוש חוסד עושה סביבה? בישיבה הוא עושה סביבה. אם יש בחור שמתפלל כמו שחוסד צריך להתפלל, אז מסביב יש, עושה סביבה. שאלת אם זה ששני בחורים מתפללו זה מספיק? זה עושה סביבה. סיפר לפעם מישהו, אני לא זוכר, לא משנה כבר, הוא שייך נופו. היה אחד בישיבה, בתמימים, היה מסקי גדול, גם למדן גדול. אבל להתפלל הוא התעצל. הוא היה מתפלל, אבל לא בקביעז. הוא היה אילוי, לא משנה. אז סיפר לפעם מישהו שאף הפי שהוא עצמו לא היה סבלנות להתפלל, באביך, רק מזמן לזמן. אז הוא ראה אותו פעם מסתובב, הלוך וחזור, ליד אחד שמתפלל באביך, בדק אותו מכאן, בדק אותו מכאן. ראו, ביידיש אמר, es geht dem euch der Arzt von Kine. יוצא לו הלב מקנאה. זה נקרא שחסיד עושה סביב. אם נכנסים, רואים אחד מתפלל, אני חתן בטבריה. בטבריה לא היה חב"ד. היום יש בית חב"ד, אבל הפעם היה בטבריה, מי שהיה בטבריה זה היה קרלין חסידים וסלונם חסידים. זה מה שהיה בטבריה. כשאני באתי בטבריה בתור חב"דניק, אז היו רוצים להשמיע לי כל מיני דברים. היה לי סבא, אחד מהגדולי החסידים של סלונים, היה אפילו סברה לעשות אותו אדמו"ר. אז הוא אמר לי, היה פעם כאן יהודי שהיה מגיע בשביל הבריאות, היה מגיע לעשות
חכמי טבריה, כן. אז הוא אומר, היה חב"דניק, הוא היה מתפלל, שעות היה מתפלל. זה מה שנשאר בזיכרון שלהם, שהיה פעם חב"דניק בעיר. מה, איך ראו שהוא חב"דניק? ראו אותו כמה שעות מתפלל, והיה שר באמצע. ואז הסבא שנאריך ימים, סבא שאל, מה זה הדבר הזה שכתוב איסבוננס? אנחנו, כך הוא אמר, שבסלונים יש לנו גרסה אחרת. שם אומרים חזר, לחזור, לשנן. אנחנו משננים כל מיני פסוקים של יסוירוס, כל מיני פסוקים של עבודת השם, של גם איסבוננס בגדלס השם, אבל אני רואה שאצלכם זה משהו אחר, כי שם זה איסבוננס. מה זה איסבוננס? אז זה באמת היה הבדל בין סלונים וחב"ד. חב"ד דגל באיסבוננס, ושם היה נאי ונאי, זה שייך לנאי, סלונים וקלין, כל אותו שושלת. זה נאי, זה לא נאי, חגס, סליחה. זה חב"ד וזה חגס. חגס זה לשנן. אז זהו, אז מה הרושם שהוא השאיר? אתם יודעים כמה שנים כבר עבר מזה שהוא היה, כמה שנים עבר מזה שהסבא סיפר לי, והסבא שלי היה. כמה שנים יש מזה, כמה שנים מזה, בסך הכל יש מסתומר 60-70 שנה. אבל זה מה שנשאר בזיכרון. שהיה יהודי בטבריה, חב"דניק, הגיע והיה מתפלל באריכס והיה שר באמצע. זה סימן ניכר. אז זה נקרא שחוסת עושה סביבה. זהו. נהיה איזה סביבה מסביבו. יש דבר כזה. תדעו לכם שכולם מעריכים את זה. אני חושב שהסבא דיבר על זה בכזה הערכה. אפילו את השם הוא אמר, רב חיים יונקה קראו לו. קראו לו רב חיים יונקה. היה יהודי שמגיע בשביל חמי טבריה. מה שנשאר בזיכרון שהיה יהודי שהתפלל. ולכן כל אחד שתורם זה עושה סביבה. זה לא, צריך לדעת שיש כאלה שמסתכלים, יש כאלה שחושבים למה אני לא יכול לעשות את זה. ושומע מחויב. נוחי, לי בביטוח בשם שאתה לא תשאר יחידי. הוא אומר, אז מה, 2 בסדר, אז כבר אפשר לא. כן, 2 בסדר, יהיה סביבה. גם אתה, אני לא רוצה להיכנס בך ככה, אתה לא תיתן לי כל כך כמו שהוא נותן. אתה תסתכל על השני, אני מתכוון למישהו אחר. אתה כל הזמן מסתכל על השעון, איפה יש לך הזמנה? מה הזמנת? פיצה? תגיד פה את האמת מה הזמנת. מה זה? בסדר, Reflex. מה זה? Ein Mensch macht selber nur ganz Zeit der Reflex. רפלקס. סליחה. לא יודעת שאתה סובר על רפלקס. לחיים. זה ידוע לכם, אתם שומעים? לולי זה צריך פשוט לקחת חשבון. לולי זה שיש לעניין העניין המיוחד של תפילה על פרסידס, קשה להוציא את המילים האלה מהפה. אבל כל מה שקיים חב"ד בעולם, הסיבה הראשונה שיש חב"ד בכלל, שיש בכלל כאלה, רבינו נשיאנו, זה הכל בגלל שהלכו ללמוד איך להתפלל. אתם יודעים מזה? אתם מכירים את ההיסטוריה? זו היסטוריה שהאלתר רבי עצמו העיד על עצמו. האלתר רבי העיד על עצמו שכשהוא הלך למגיד, אז בפרושס דרוכים הוא התעמד לחשוב איפה ללכת. ללכת למגיד או ללכת לווילנה. אתם יודעים את זה? מכיר את זה? מנדי, אתה מכיר את זה? ומה הוא אמר? שללמוד הוא יודע קצת, אבל להתפלל לא יודע, ולכן הוא הולך למגיד, בווילנה מלמדים ללמוד, זה הוא יודע קצת. אבל להתפלל הוא כלל לא יודע. אבל כפי שהתפלל עם הסידר השלו, זה פלא שהוא אמר כאלה מילים, אבל כך הוא אמר, שלהתפלל כלל לא יודע. ולכן הוא הלך למגיד. המזה ניאלתר רבי ורבינו נשיאנו, כל זה בגלל ההחלטה הזאת של אלתר רבי שהולך ללמוד להתפלל. נו, תראו לעצמכם אם זה לא היה. מה היה? מה היינו? איפה היינו? היינו נפרדים עכשיו? מי יודע באיזה אורך חושך היינו נמצאים עכשיו? שם ישמור.
נכון, השם ישמור. הכל בגלל המחשבה הזאת שאלתר רבי רצה ללכת ללמוד להתפלל. נו. אתם יודעים, כיום הזה יש הרבה יותר, יודעים הרבה יותר על זה. משום שאלתר רבי בזמן שהוא ישב במאסר, אז הם גם שאלו אותו, הרוסים הרי נכנסו בקישקס, מה שהם, אתם יודעים מזה? הרוסים חשבו שהם יכולים גם, כמו שהיום הממשלה חושבת שיכולה להיכנס לקישקס של ישיבה בוחרים, להגיד להם ככה ללמוד, ככה ללמוד. אז ככה הרוסים לחשבו פעם ככה. אז הם, זה הרי היה שבעצם הצדק, נושא האסכולה, הכל היה שהממשלה חשבה שהיא יכולה לתת תוכניות לחדר, איך ללמוד, גם לישיבות. אז ככה גם היה תמיד הם היו מתערבים. אז זה מה שהם, היום הזה הוציאו את כל הדו-שיח. היום אתם יודעים, פעם אפילו הרב הקודם לא הגיע אליו כל הדו-שיח, אחרת היינו יודעים מזה. כל הדו-שיח שהרב הקודם, שהאלתר רבי היה לו עם הרוסים במאסר, היום יש לנו את זה בשלימוס. הם כתבו את זה וזה נשאר אצלהם. שם הם כותבים, שאלו אותו, מה אתה עשית דרך חדשה בעבודת השם? ללמוד חסידס, להתפלל הרבה שעות, מה זה הדבר הזה? ראית את זה פעם? יוסי, כדאי לך לראות. אז אלתר רבי כאן שם מספר שכל העניין הזה של חסידס זה בשביל להתפלל, להתלמד איך להתפלל. אלתר רבי שם מגלה שבשנים, דורות שקדמו גם התפללו, הוא אומר. יש כמה דורות שהתקלקלו בזה, וחסידס פשוט בא, איך אומרים בש"ס, להחזיר עטרה ליושנה. איך אלתר רבי שם אומר? העניין של תפילה, הוא אמר, תמיד היה אצל כלל ישראל היה מאוד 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 קדוש. במשך השנים זה ירד. כך הוא מספר. אתם מבינים? לא היינו זוכים לכל הסיפור הזה, אתם חתמים עם רבי סיינו נשיאנו, כל זה בשביל המחשבה הזאת שאלתר רבי רצה ללכת ללמוד איך להתפלל. אתם יכולים לעלות בדעת איזה מין דבר זה? זה הרי מזעזע ממש. נכון, אתה היית נמצא כאן, אני גם לא הייתי נמצא כאן. אני נכד של אלתר רבי, אלתר רבי לא היה הולך להתחתן. הכל בכלל, כל הסדר השתל של לא היה חס ושולם. הכל בשביל ההחלטה הזאת ללכת ללמוד איך להתפלל. אז פשטין הזה מה יעשה? זה מזעזע, ממש מזעזע. אז אנחנו יכולים לזלזל בזה. זה אבי אבויס, יש להבדיל בתומה, יש אבי אבויס התומה. זה דבר שיש בתומה, יש בקדושה. מה זה אבי אבויס של חסידס? אבי, כמה פעמים אבי? זה ההחלטה הזה שהאלתר רבי החליט שהוא צריך ללכת ללמוד איך להתפלל. זה אבי. זה בא כל הדרך עבודת השם, שחסידס והמגיד והאלתר רבי ורבי סיינו נשיאנו והמיטל רבי, הכל והרבי, הכל בגלל ההחלטה הזאת ללכת ללמוד איך להתפלל. כן פשטין אז מה יעשה? אתה מזעזע, מה אומרת? כמו נשכחת. אמר לה ברצח צוני, חת מזה. בקיצור, אי אפשר לזלזל, זהו. יוסי או יוסף יצחק, לא משנה. מי שיתפלל, את זה השם הזה תיתן לו. שמעתי מסכנים שסיפרו איך היה נראה הרב הקודם בזמן התפילה. היה כמה סקיינים שמעתי תיאוריה ברורה, זה היה מפלדמן, כמה מקומות שמעתי, כמו סלמנור, פלדמן זה, אתה יודע קצת היסטוריה של חסידות, מי זה פלדמן? מה? זה לא פלדמן, פלדמן שהוא היה שליח של הרב הקודם לא מזמן, זה כמה שנים נפטר, הבן שלו באוסטרליה.
מנדלפלד, כן. הבן שלו מי? פיני. כן, אז האבא שלו היה שליח של הרב הקודם, עוד איפה הוא היה באיזה עיר באמריקה. אז הוא היה פעם בצמח צדק, הוא תיאר בדיוק איך היה נראה התפילה של הרב הקודם, איזה פחייס. ושמעתי גם בשמואל זלמנוב. שמואל זלמנוב היה זה שחיבר את הספר הניגונות. שמעתי ממנו באיזה עם כיפה, הוא סיפר לי. הוא אמר שהוא היה צריך לכתוב את הניגן של הרב, זה נקרא ניגן בייטס חב"ד, שאלת הרב היה מתפלל בזה, וגם הרבים אחריו היו מתפללים בשבת ויום טוב. אז הוא אומר, אני הייתי צריך לחפש צמימים ששמעו את הרב הרש"ב להתפלל. הוא אומר, אני שמעתי את הרב הקודם להתפלל הרבה פעמים, אבל אף פעם לא יכולתי לשמוע את כל הניגן. זאת אומרת, הרב הקודם היה מתחיל להתפלל עם הניגן הזה, והיה מתחיל, ואחרי זה היה פורץ בבכי, כזה סוג בכי, שאומר, הפעמים הראשונות הייתי רוצה לפרוץ את הדלת ולהיכנס להציל אותו. יש ביידיש ביטוי כזה, פקייכן, אתם מכירים כזה ביטוי? גם אלה שיודעים ביידיש לא יודעים את הביטוי, פקייכן. זה ביטוי, כי אתם לא יודעים. כאן היו מדברים את הלשון הזה, יש מושג כזה של ילד לפעמים פורץ בבכי שהוא מאבד את הנשימה. אתם מכירים את הסוג בכי הזה? איך קוראים לזה כאן? יש את השם בעברית גם. איך? לא הייתי, זה יותר מזה. איך? מסנק. איך? איך? מסתנק. משהו כזה. הוא מאבד את הנשימה. הוא בוחר. פשוט מאבד את הנשימה. צריך לתת לו סתירה כדי שיתעורר. כזה סוג בכי, הרב הקודם היה בוכה כשהיה מתפלל. אז היה מתחיל עם הניגן, אבל היה כזה פרצת בכי שלא היה יכול לשמוע את הניגן. היה צריך לחפש תלמידים של הרב הרש"ב. הם ידעו להגיד שהרב הרש"ב היה שר את הניגן, הם אפשר לשמוע את ההתחלה ואת הסוף. גם בזה יש כמה גרסאות, כנראה באמת היה זמנים שהרב הרש"ב היה מתפלל בצעים. סבא גם מתפלל ניגן. זה אני שמעתי. היינו הולכים בשבת, במות הקיץ היינו הולכים, כשהדירה הקודמת, בדירה החדשה כבר לא ישר כל כך. אבל בדירה הישנה, לא, כבר חב"ד בדירה הישנה. בדירה שהיה, חלק מהדירה היה פח. מה? ליד שממה, אני יודע מה זה היה, לא היה ביס מנחם. מה היה ביס מנחם? היה איזה דירת מגורים קטנה. זה היה בין הישיבה לשממה אחרת. הוא היה צריך ללכת מהישיבה, היה הולך לבית, היה הולך דרך שבילים באפר, לא יודע מה זה היום. אז שם היה חלק מהדירה, היה פח, והיה בימים חמים, לא היה אפשר לשבת שם, זה היה כמו תנור. אז הוא היה נכנס להתפלל בחדר השינה. בחדר השינה, סבתא ישנה במיטה, ואנחנו היינו מתגנבים תחת החלון והיינו מקשיבים את התפילה. היינו רואים שהיא יושנת במיטה אחת, ישנה, והוא יושב בזה ומתפלל. בערך ב3:30, 4:30, אז היינו מתגנבים. מה? שבת. לא תחול היינו בישיבה, והיינו חזרו. שבת לא היה סדר אחרי הצהריים. היינו הולכים לשמוע, תחת החלון. הוא היה מתפלל מנהיגים, זה היה זוכר. מנהיגים, זה היה מסוים. Dann macht sich nicht getan. Das ist der Liegen.
פעם בעיה ואתם חתמים, יודעים מה? שבחורים היו מדי מתפללים, ואז הצוות של ניגלה לא היה מרוצה. מה יש שאויו? אני לא יכול לספר את כל הפרוטים כי זה עניין שלו שנורא. יוסי, בוא תשמע היסטוריה. קצת אחרי שכבר נתחתנתי, כבר זה היה אחרי זה קצת. אז אחד מהצוות שהוא היה בניגלה, אז האלו בניגלה התאספו, הצוות, נתנו לו שליחס שיהיה אצל הרבי ביחידס, לדבר על הבעיה הזאת, שבחורים מדי הרבה מתפללים באריכס, ומילא לא לומדים ניגלה כמו שצריך. ככה הם החליטו שזה הבעיה, וידבר עם הרבי ביחידס, שלא יכלו, איך אפשר לבוא להגיד בשביל מחיים שלא ידבר על תפילה, אם הרבי יגיד שלא... אז היה ביחידס והוא אמר את זה. אז הוא אמר שיש בעיה שבחורים לא לומדים ניגלה כמו שצריך. אז הוא אמר שבגלל שמתפללים באריכס, ככה הוא אמר, כי ככה חשבו הצוות של ניגלה, ככה חשב. אז תשב יוסי, למה אתה עומד על איך אומרים? על קוצים, כן? תשב. יש לך גם קוצים בלשבת? אז הרב אמר לו, איך אפשר לבוא איך אפשר להוריד את העניין של עבודת התפילה, איך אפשר? זה רבינו בחזית, רבינו כל כך ברשו את זה, איך אפשר להוריד את זה? אז אפשר לאחרי זה, בוא תשמע, אל תלך, בוא הנה, רגע, תשב רגע. אז הוא אמר, הוא ראה שזה לא הולך, והוא רצה בכל זאת לבוא עם איזה נכס,
אז הוא אמר, הרפסטקסטים עובדים ליתר על המידה, אז הוא שאל, אז אולי אפשר לחבר את זה עם איסקשרס, שבחורים יותר ילמדו ניגלם את איסקשרס? אז הוא אמר איסקשרס? ככה הרב ענה. הרב מנז, אני לא זוכר כמה מדרגס ברוצן. אני לא זוכר, 4 או 6 מדרגס. אני צריך לשאול אותו בדיוק, אני יודע מי זה, אני לא רוצה להגיד מי זה. או שהרב מנה את המדרגס, או הרב אמר שיש 6 מדרגס ברוצן, משהו כזה. 6 או 4, אולי 8, לא זוכר. המדרגה הכי עמוקה של רוצן זה שבחור ידע מלישס עד השגסריה. מנשיינים עד השגסריה. זה היה הביטוי שם. שמעת פעם דבר כזה, מכירים יותר בדיוק יותר מדויק את התשובה הזאת? זה נוגע, אם זה על איסקשרס, זה נוגע למדרגה הכי עמוקה של הרוצן שלי, שבחור ידע, נדמה לי ש"ס, אני לא זוכר, שידע, עד השגסריה, ואז בכלל. אבל הקופונים, הרב אמר, איך אפשר להוריד? ובדידי והוא, אני לא באתי לשאלי שלום שנה, אבל כתבתי לרב, לא זוכר אם זה הבחירה של ראשונה או השנייה, שכתבתי לרב כשאני מתפלל יותר מהר, יש לי יותר יסוירוס. אני מתפלל יותר לאט, אז יש לי פחות יסוירוס. ככה. רציתי שרבי ייתן לי אולי רשות להתפלל מהר יותר. אבל הרבי הבין שאני בעצם רוצה להשתחרר. לפי התשובה, הרבי אמר, הרמב"ם כל כך דורש כוון עשה תפילה, אז מה השאלה? הרמב"ם ככה, נקראת על הרמב"ם. שרק הרמב"ם לא יזכה. אבל אני לא שאלתי על כוון עשה תפילה, שאלתי רק איך לכוון, כך או כך. הרבי הבין שאם אני רוצה להתפלל מהר יותר, פירוש הדבר שאני לא רוצה לכוון. ככה הרבי ענה לי. הרמב"ם כל כך מחמיר בכוון עשה תפילה, ואתה רוצה כאילו להתחמק? באמצע השיר. איך היה נראה השיר אצל מי שתתפללו? השיר עוד פעם, אתם יודעים מה שיר תמיד הזה? אני צריכים גם להתפלל עם אני, לא רק לשיר. מכיר את הענינג הזה, יוסי? איי, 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 אז תשאיר, נו. איי, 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 איי. תשאיר לך רפסלקס, תשאיר את הליגה הזה. איי, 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 גם לך מרקה איזה פיצה. איי, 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 נקוד הליגה הזה, איפה למדת את זה?
הייתי פעם שיחה של הרב הקודם, שזה שכל כך קשה להתפלל, פשוט היצרור לא מפרגן. לא מפרגן, בטיימיג וסעית עוד במדרים. נו, מי המומחה לחפש את השיחה הזאת? אסתא, זה השיחה. כן, יש פרגינן. הוא לא יכול לפרגן את הטיימיג שיש ליהודי בזמן שהוא מתפלל ככה, בפסידס, מתענידים. כן, יש פרגינן. לכן הוא מפריע להתפלל. לא מפרגן, מה שנגיד. מה אתה אומר בכל? איזה יצרור? לא מפרגן, מה אתה אומר? מה? לא מפרגן. ככה יש כזה שיחה. לא מפרגן, כן יש פרגינה, כן יש פרגינן. בינתיים בגוסאית עוד במדרים. יש עוד איזה שיחה שראיתי גם כן, אולי זה יחד אחד עם השני יחד. אולי על די זה ימצאו גם את זה. שהרב הקודם אומר, חסידים זה מקלוגיה. חסידים הם פיקחים. כתוב, אוסטיסנג על השם. חסידים אומרים, אוסטיסנג על השם, מה צריכים לחכות כך הרבה זמן? אפשר כבר עכשיו להתענג על השם. חסידים פיקחים. אומרים, לא צריך לחכות כך הרבה זמן. יש אחד יד השני. זה, עד כמה שזכור לי, זה בשיחות שהיה באמריקה. תופשינבוב דיבר? לא, כאן סליחה פניבול מתפלצת. לצורך כן יש פרגינן? לחיים. בעזרת השם יהיה סביב והכל יסודר. Was geht denn die Woche nichts da? Wir gehen dann fleißig, was geht denn da? Wir gehen nice, was geht denn da nichts da? Was geht denn die Woche? Geht das in Pizza? Da bitte ich nice Pizza. אבל יש פיצה אפילו תמימי. אתה פרד מדימן של פיצה, זה משפקית כתמימי כפיצה. פיצה קומדו. היא פיצה קומדו זוגסטה. והתסדה במשלוחן. תחבורה, בארגנטינה יש גם פיצה בארגנטינה. כן, עם הכשר. כן, פיצה. מה עם הברוק? אז היא תגיד הסידה, מאיזה פיצה? אם מתפללים בריחס, בעבודה, אי אפשר לאכול פיצה, זה עדיין, אנחנו קצריים, אי אפשר. כל הבעיה היא שמתפללים מוקדם. לכם מסתכלים על השעון ברפלקס כזה, כבר הגיע 6 שעות. אבל אין נשגמנה את זה? Ja, die Busspritze, אצלנו פה, זה לא ידעו לכם, סתם ככה, שאחד מהדברים הכי מזיקים פיצה, אתם יודעים לכם. זה אחד מהדברים הכי מזיקים. זה טעים, אבל מזיק.
גם התומך שבזה, גם כל מה שאתה מבינה, זה שאתה גם הגבינה הזאת. אתם רוצים לדעת איך נראה הגבינה? רוצים לדעת איך נראה גבינה, תשאירו את זה כמה ימים בחוץ. זה נראה כמו פלסטיק, כמו פלסטיק שמעלה ריח. אבל באמת יש בעיה כאן שאוכלים פיצה, כן? לא מתאים לתמונה. זה סתם ככה בשביל בדיחה. באמת במוצא שבס, מוצא שבס כנס את הריינה כנזק פלט גמורה. בחייץ. כסחבי יצנן נזק פלט גמורה. חיים. לא לבזבז את הזמן. היום כשמבזבזים את הזמן, אז יש כל מיני יצרים יותר גבוהים מאשר בזבוז הזמן. היצרור מגיע רק כשבראש פנוי. כשעסוקים, היצרור אין לו... ברגע שפנויים, הוא בא להציע את הסחורה שלו. כתוב בסידה, בלי שכתוב שזה כתוב בזוהר. אל תפתחו בנדיבי, הולך על הקליפס. למה הם לוקחים הכל נותנים בנדיבות. לא צריך להתאמץ בשביל זה בא בקלות. וזה הם גודלים, אתם יודעים, כל דבר גודל. הנדיבות של הקליפס, פעם היו צריכים ללכת עד לחנות לקנות פיצה. היום לא, היום נותנים זה, הוא מביא את זה לכאן. פעם היו צריכים ללכת לשמוע קולנוע, היו צריכים ללכת לראות קולנוע, היו צריכים ללכת לעמוד בתור. היום לא צריך, היום יש כזה משין דלק קטן, נותנים לחיצה, פתאום אתה נמצא בקולנוע. אופנוע. אופנוע? כן, אופנוע. כן, אופנוע, עושים משלוח, נכון. זה נקרא נדיבים, זה הכל בנדיבות. והם אומרים שלא מבקשים כסף בשביל זה, זה הכל בנדיבות. אבל קדוש שצריך כל דבר מאמץ, אף דבר לא בא בנדיבות. זה כתוב בסידר. תפתחו בנדיבים, הולך על הקליפס. לחיים, די, לא, תפסיק מהנדיבים ונתחיל לעבוד. תפסיק עם האופנוע. לחיים.